תעבירו אותו. תעבירו אותו לאמצע? כל הנקניקי, תעבירו אותו. הם לא גייסו אותי בתחילת המלחמה, לפני שנתיים שחררו אותי על עודף סדק. אתה לוחם. אני לוחם, הייתי בהנדסה קרבית. השתגעתי בהתחלה, אמרו לי שאני לא יכול להתגייס, לא יודע למה. קיצור, אמרתי, אני מחפש מה לעשות, השתגעתי. יונתן גייס את אביו, אחי קם, קבלן שבנה עד המלחמה בקיבוצי העוטף, ועכשיו בלי עבודה. הם פתחו בחצר הבית במושב סדנת מסגרות בהתנדבות והצילו חיים, שהתברר כחלק מהמחדל וההלם בתחילת המלחמה שצהל לא לגמרי מוכן לאיום הרחפנים שמטילים מטענים על הכוחות. כדי להבין איך לעשות את זה הם הלכו והסתכלו על סרטונים ממיגונים באוקראינה, כי האיום הזה קיים כבר הרבה זמן. כשסיימו לייצר הגנה מרחפנים, הם שפשפו שוב את העיניים, כשהבינו כמה ציוד בסיסי חסר לצהל, וקיבלו על עצמם משימה נוספת. הבן שלי, שהוא מפה מילואים, בערך בשבוע השני אמר, אין אוהלים, אנחנו ניכנס לגשם, אין אוהלים. כנראה שהצבא לפני 10-12 שנה קיבל החלטה אסטרטגית שלא צריך יותר אוהלים. ואמרתי לו, אין אוהלים, אז בוא נעשה אוהלים. כל האוהלים מסביב קרסו, והאוהל הזה נשאר עומד, אני רואה תמונות, כאילו זה מדהים. תודה, הצלתם אותנו, כאלה וואטסאפים. איך זה, אין להם אוהלים? האוהל כולו, כמו שאתה רואה, מבוסס על קונסטרוקציית מתכת יחסית כבדה, אבל מאוד מאוד מסיבית. ומצד שני, בגלל שהיא מסיבית וכבדה, היא מאפשרת בנייה מאוד מאוד מהירה. ועוד דבר שהנחה אותנו, אחד, שזה יעמוד בגשם ורוח, אבל עוד דבר שזה יהיה קל לשינוע. עבדנו פה יום ולילה, ממש יום ולילה. ריו נכנס, ריו עם חומר, כן. ריו יוצא עם סככות. כל החומרים מהעסקים מהדרום. ספק הברזל אשקלוני, היריעות מקיבוץ ארז, המתפרה ברעת, המוביל בהתנדבות היה בדואי. כשהגענו אליהם במושב קלחים, היו אצלם לוחמי נחל וגולני שקיבלו אוהל שנלקח ישר לעזה ועברו הדרכה על הרכבה ופירוק. התרומה היא אדירה. בסופו של דבר, הלוחמים נלחמים שעות ארוכות, אבל הם צריכים את השעות גם להתאושש ולנוח, וכל דבר שמשפר את המצב, גם מבחינת מחסי מגשם, מקור, מאפשר שינה טובה והתאוששות טובה יותר ללוחמים, וחלק מהמאמץ. תודה רבה לתורמים, הלוחמים! עכשיו, תיארנו לעצמנו שלצהל יש שקי פקל, אז זה מה שמונע מהאוהל העוף, זה המשקל. אוקיי. מה הסתבר? מסתבר שלצבא אין שקי פקל, אז החלטנו שאנחנו מספקים לעצמנו את השקי פקל, שלא יהיו בעיות. התרומה המשפחתית לא נעצרת כאן. אשתו הטריה של יונתן הקימה גן לשורדי הקיבוצים באילת, אחיו ממם בגבעתי, אחד הצעירים שהתגייסו לבנות אוהלים, משרת במקביל במילואים, אח שלו לחם ונפצע בשבעה באוקטובר במוצב סופה. ומי שמנסרת את כל חתיכות הברזל לבדה היא ליאור, בת 17 וחצי בלבד. אז ליאור, מה את עושה? אני חותכת ברזלים. לא חשבת שתעשי מתישהו משהו כזה? לא חשבתי. כמה חלקים חתכת? ל-18 אוהלי ענק? כן, משהו כזה. נטויה? 22. יא, יפה. וואו. חשבתי פחות. מי שהתגייסו וקונים את החומרים הם יוצאי סיירת מטכ"ל, הכל כרגע מתרומות. עכשיו רק צריך שמנהל הרכש בצה"ל ירים את הכפפה, זו גם דרך להעסיק מאות בעלי מקצוע מובטלים בדרום, ובעיקר לספק ציוד כל כך בסיסי ללוחמים בעזה ובצפון.